אתם יודעים שבלק פריידיי בפתח? יש לי בשבילכם הפתעה. בום! בלק פריידיי! למבצע של יומיים בלבד. מבצעים על כל האתר. 10% הנחה על מוצר ראשון, 15% על מוצר שני, 20% הנחה על מוצר שלישי. מבצע שלא היה. לא היה, אין אצלנו 20% הנחה והוא ליומיים בלבד. חמישי, שישי וקצת מוצ"ש. איזה מוצרים? אתם מפספסות אם אתם לא מזמינות. המוצר הראשון והחדש שנחת אצלנו רותח, לוהט. אצל אסתי סוקו באתר, גלוס הקסם. תסתכלו על השפתיים שלי טוב טוב. אתם רואות אותם לפני? אני לוקחת מעט מהגלוס שהולך להשאיר לי פיגמנט לאורך כל היום. בול בצבע של השפתיים שלי. אני משפשרת קצת ועוד מעט תראו. גם הוא הולך להיות במבצע. מי שלא מכירה את המוצר הזה פספסה בגדול כל הקיץ, אבל לא נורא, יש לנו את החורף. גם בחורף אני רוצה להיות זופה. המשזף, אבל בעיקר הוא עושה גלו לפנים שלא ראיתם דבר כזה. מבטיחה לכם, לא ראיתם דבר כזה. אני לוקחת 3 לחיצות. מערבבת את המייקאפ הסיליקוני. לא על בסיס מים, לא על בסיס שומן. זה אומר שהוא מתאים לכל סוגי האור. גוון 02, 3 לחיצות. מפשילה שרבולים. נותנת בערבבת ומניחה על הפנים. הוא נותן לי כיסוי מושלם. גם אם בא לי אותו קליל, וגם אם בא לי אותו עם כיסוי מלא. אבל הגלו, אחראי המשזף. בלי, עם. סיימנו את המייקאפ. נראה לכם אבל שסיימנו את הפנים? ממש לא, אם אני רוצה איפור, שנראה כאילו קמתי ככה מהמיטה. אני צריכה קונסילר. גוון 01, גוון 02, גוון 03. לקהויות שלי אני צריכה גוון 02. אני לוקחת 3 נקודות. גוון 01 להערה, לבנות שיש קהויות יותר קשות, יש לכם גוון 03, עוד 3 נקודות במקביל. לא לשים אחד ואז עוד אחד, אני לא רוצה שכבות מתחת לעיניים. כמאפרת, אני יודעת שזו החרדה הכי גדולה של כל הכוחה. שיהיה לי קינטוטים מתחת לעיניים. לא יהיה לך, כי זה קליל כיפי, אבל יש לי כיסוי, אימא לב ואבא. מטשטשת. ותראו את ההערה המטורפת שזה נותן לי לעין. לא לפדר. לא לפדר בשום פנים ואופן. זה לא שומני, זה על בסיס סיליקון, אל תשכחו, הוא נותן לכם את המראה הגלו, הזוהר, אבל הוא לא עושה לכם מראה של מזיע. תסתכלו איזה מהמם. בלי, עם. המוצר הבא שאני עוברת עליו, זה מדיום דזרט, זה הברונזר. יש לנו 2 גוונים. לבהירות יש לכם את הסול דזרט, ולכאות יש לכם את המדיום דזרט. אני מאוד אוהבת לשים בעיניים כצללית. תראו איזה יפה זה כצללית. חכו שזה יהיה כברונזר, זה מטורף. אפשר לשים גם מתחת לעין. ועכשיו נעבור למה שזה באמת מיועד. ברונזר. איפה אני שמה? אתם רואים את הקו הסופי של האוזן מלמעלה? אני מתחילה בכזאת צורה. תנועות סיבוביות. בעדינות עם המברשת המדויקת. לא לקחת מברשת גדולה. גם אותה יש לכם באתר, והיא בהנחה של מוצר שלישי ב-20%. אני זורקת גם פה מעט, כדי לחדד את הג'ורליין. איך אני אוהבת את השמש. וכמובן לא לשכוח את האף. בלי, עם. תראו את הכי טוב. צ'יקי פיצ'ז, צ'יקי רוז. אני בהתלבטות, כי את זה אני יכולה לשים עליי. זה עושה לי מראה שזוף, גם כשאני בחורף. גם כשאני בחורף. אז, הבחירה קשה. אני לוקחת את זה צ'יקי פיצ'ז. אני מניחה אותו לאורך כל הלחי. תמיד אפשר לשים קצת כדי לשזף את העסק. I love it. תראו את הגלו, כי יש לו מלא נצנץ. וזה הגוון השני שלנו. לא לפחד ממנו, הוא עושה מראה שרוף נדיר. לשים מעט. אני עוברת למוצר הבא, וזה ג'ל לגבות. יש לנו בעיר, יש לנו כאב ויש גם שקוף. אבל השקוף, היתרונות של השקוף זה שהוא לא משאיר כתמים לבנים על הגבה, גם כשהוא מתייבש הוא מחזיק ל-24 שעות. אבל היתרונות של אלה, זה שאין את זה לאף אחד בארץ. רק אצלי, רק באתר שלי. זה הגוון הבהיר,
זה בעיקר מתאים לבלונדיניות, אבל כן, אתן יכולות להשתמש גם כשיש לכם גבה כאה כמו שלי. אני לוקחת לכיוון ההפוך. זה השלב שאני צריכה לגזור את הגבות, כי הם מלא טלטלים. בגדול זה לסרק את הגבה, כמו שצריך. כהה בעיר, כהה בעיר. תגידו שלום למאסקרה הטלסקופית. הכי יפה שתכירו, מעריכה, מעבה, מפרידה. אתן לא מאמינות? בואו תראו מה היא עושה. עם מאסקרה, בלי מאסקרה. אתן קולטות את ההבדל? אני בהתחלה לא האמנתי עד שניסיתי את זה. זה בזכות האפליקטור הסיליקוני שמפריד לי, מעבה לי ומוציא לי את כל החומר על הריס. אומייגאד. אתם זוכרות שהיה לי את גלוס הקסם? תראו את הצבע שיש לי על השפתיים, הוא מטורף. אני שוקלת להשאיר אותו ככה. תראו את הצבע הטבעי שהוא יוצר לשפתיים. לא צריכה יותר מזה. אבל הפיגמנט שלו נשאר אימא'לה ואבא'לה. אוכלים שפתיים. אני הולכת לערבב לכם שתי צבעים. אלה 5 הצבעים הכי נדירים שתכירו, כי בצתי לכם את הצבעים הכי יפים. עמידים, והכי חשוב, נוחים על השפתיים ברמות. רובי, דיבה מוד, פיצ'ז, בלוסום פינק, ולווט נוד. הם עמידים, נוחים ונעימים. מעליו אני שמה את הפיצ'ז. אז אני בחרתי את שתי הגוונים האלה, דיבה מוד, פיצ'ז. אתן יכולות לבחור איזה צבע, איתו אתם יכולים לערבב הכל. תהיו יצירתיות, תזמינו כי יש לכם עכשיו הנחה מטורפת וחבל לפספס אותה. הבלק פריידיי הוא ליום-יומיים בלבד, כך שההנחות לא יחזרו על החגים. מי שחסר לה ולא הספיקה לקנות במבצע הקודם, זה בדיוק הזמן. שיהיה לכולנו סופה שבוע.